אוקיי, okay, אז ספר החינוך הישראלי של הרב הירשנזון, תורת החינוך הישראלי, שמשתדלים ביום שישי ללמוד אותו, כתוב ככה: עצה אחת המציאו חכמי לב וטרם ניסו אותה די, חושבים שהיא העצה יותר יוצא, והיא ביסוד בתי ספר כלליים ליהודים. אומנם לדעתי גם העצה הזאת לא תועיל הרבה, כל זמן שהלימודים הכלליים יהיו ברוח בתי הספר הכלליים ובספרות המחוברת להם. ההצעה הזאת תועיל רק שלא יחשבו את הלימודים העבריים כל כך תפל, לגבי העיקר, כאשר חושבים לדבון לבבינו ההורים והילדים היום. כן, הוא אומר, היום הורים חושבים שאין שום צורך ללמד ילדים יהדות, רק צריך ללמד לימודים כלליים. אבל לא תועיל לעשות את הלימודים העבריים לעיקר. אם לא שיחוברו ספרים מיוחדים ללימודים הכלליים, אשר יכללו גם את השבע העיקרים של החינוך הישראלי. אז הוא אומר פה דבר גדול הרב, הוא אומר, כל עוד שמי שיכתבו את התכנים של החינוך הכללי, מדעים, טכנולוגיה, ספרות, אזרחות וכולי, הם יהיו אנשים שהם לא בעלי נטייה ליהדות, אז יהיה פשוט המחלוקת הזאת, יהיה שני קצוות, ופשוט ילמדו קצת יהדות, ואנשים יטלטלו בין שני הניגודים הללו, לא ניגודים, זה חס ושלום, זה לא ניגודים, אלא בין שני העניינים הללו, החינוך הכללי והחינוך היהודי, והחינוך היהודי תמיד יהיה בטל נבח ביחס לחינוך הכללי, כי מי שישלוט בעיקר כביכול, כן, לא שזה העיקר, אבל מי שישלוט בחינוך הכללי, זה יהיה אנשים שהם לא בעלי נטייה ליהדות, ומתוקף כך זה יגרור את כל השאר. ויוצא מזה, שלפי הרב, אנשים יהודים חייבים לעסוק גם בחוכמה הכללית, וגם במדע, גם בטכנולוגיה, וגם בכל המקצועות, בשביל ובמטרה שהם יוכלו גם להיות מעורבים בחינוך הכללי, ללמד את המדע ואת המתמטיקה ואת הטכנולוגיה ואת כל המקצועות הללו בצורה שתהיה ראויה ומתואמת עם החינוך היהודי לעקרונות היהדות. זאת אומרת, זה לא שום חז בשם לשנות את ה את ה את ה את העובדות המדעיות או את העובדות את ה את ה את הטכנולוגיה או משהו כזה בשביל להתאים אותה ליהדות, אלא פשוט שהמקצועות האלה לא יהוו כקרדום לחפור בו ולהשתמש למטרות תעמולה נגד היהדות. זה העניין, שזה יהיה על טהרת הניטרליות ועל טהרת באמת המטרה האמיתית של הדברים האלה, ולא שהם יהוו איזושהי מטרה צדדית להתנגחויות והתנצחויות נגד היהדות. כי אחרי, וזה מה שקורה היום, רואים דברים שלא יאמנו כי יסופרו בבתי הספר בישראל, דברים שלא עומדים לשום ביקורת. העיקר, ההרגשה היא שלפעמים יותר ממה שחשוב למערכת ללמד ולהקנות לאנשים מקצועות או יכולת או חינוך, מרגישים שזה לסוגים שונים של תעמולה לכאן ולכאן. ההצעה הזאת, אז הוא כותב פה ככה: יכולים ללמוד אנגלית בשלמות בספרים אשר תוכנם ישראלי. זאת אומרת, אין שום מניעה ללמוד אנגלית. כל העניין זה של ליבה. להפך, הרב אומר, לא רק שזה, יש לזה מקום, אלא זה הכרח, זה הכרחי, זה must. רק שמי שיכתבו את התכנים צריכים לכתוב את זה בצורה מתוקנת. שאם מלמדים אנגלית, אז ללמד את זה באופן שכתובים דברים שיש בהם טעם. אם רק נתחברו מפדגוגים טובים היודעים גם את הפרינציפים הישראלים ולא רק את השפות, אך גם החוכמות והלימודים השונים יכולים ללמדם על ידי תוכן יהודי.
ואפילו לחוכמת החשבון יכולים לתן משלים מספרותנו. וגם בהפך, בלימוד שפתנו, יכולים לכלול מדעים כלליים שונים, הנחוצים לפי חיי המדינה וחוקיה. בקיצור, לעשות שלום בין שני העניינים האלה, החינוך הכללי והחינוך הדתי. לא כמו שאומרים, בלי ליבה ובלי כל הדברים האלה. זה לא נכון. אמנם לא באתי במאמר זה לדבר על פרטי העצות לתקן המכשלה הזאת אשר תחת ידינו, כי נחוץ איזה ספר מיוחד. וגם לא די בזה עצת איש אחד, כי נחוץ איזה התחכמות גדולה מכל רבני ישראל, זה עניין לאומי. יחד עם חכמי הפדגוגיה הניסיונית, ויודעי בינה לעתים, הוא אומר, זה צריך ברצון טוב עם כל, בעניין לאומי של כל העם, אשר ליבם שלם עם השם ותורתו. אך אתן במאמר שני השקפה היסטורית על מצב החינוך מעת היותנו לעם, עד חתימת התלמוד, אשר מן העבר נלמוד איזה נקודות גם על העתיד, אשר הוא תמיד תולדות העבר. זה אומר פה הרב דבר גדול, הוא אומר פה, המטרה שלי היא לא להציע מין חזון כזה עתידי, על איזושהי מערכת חינוך יהודית מושלמת, שתתאים לכל סדרות העם, אלא פשוט לתת סקירה היסטורית של התפתחות החינוך היהודי, מראשית העם, עד סוף חתימת התלמוד, שזה מדהים, זה מרתק. לא יודע לכמה עמים בזמן הקדום היה יסודות כאלה של בתי חינוך אי פעם. וזה דברים שזה היסטוריה שאמורה להיות בתודעה שלנו, במקום זה שמו את זה בבוידם. אז המאמר הבא זה יהיה מאמר ב', השקפה היסטורית על החינוך הישראלי, פרק א', ראשית התייסדות בתי ספר לתינוקות של בית רבן. הדבר המפליא אותנו מאוד בהשקפותינו על העבר הוא אשר אם שאבה למוסדות הראשון לבניין עמנו הוא הפסוק כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו וגומר. וכל עדות השם נאמנה המצווה הלאומיות תאמה למען ידעו דורותיכם כי ישכחך בנך מחר והגדת לבנך. כל הדברים הזה מהתורה. וגם על השבת נאמר, לעשות את השבת לדורותם. יש ראייה מדור לדור ביהדות. כי לא די בשמירת איש לעצמו את השבת. אך גם עלינו להשתדל כי גם הדורות הבאים אחרינו ישמרו גם הם את השבת. הדבר שמובא גם הבאנו לפני כמה ימים מנגד הפיון של יוסף בן מתתיהו, הוא גם מעיד שהעניין הזה של התודעה הדורית, הוא דבר שהיה ייחודי לעם ישראל בעת הקדמונית. או אולי גם אם לא ייחודי לעם ישראל, אבל הוא היה בפירוש לא מצוי בעמים שהיום מזהים אותם כעמים מודרניים, כמו למשל היוונים הקדמונים, לא הייתה להם שום תודעה דורית. ההיסטוריה שלהם הייתה מאוד מוגבלת, והם לא הסיקו את עצמם במה יהיה אחריהם ומה היה לפניהם כל כך. ובכל אשר ביאתי בפרק ראשון ממאמר א', משבעה עיקרי הדת והלאומיות, שעלינו ללמד אותם לבנים ולחנכם בהם. ובכל זאת, בתי ספר לתינוקות פחותים בבני תתווה ותתזיין שנה, לא נתייסדו עד הדור האחרון לפני חורבן בית שני. אשר יהושע בן גמלה תיקן שיהיו מושיבים מלמדי תינוקות בכל מדינה ומדינה, בכל פלח ופלח, בכל עיר ועיר, ומכניסים אותו כבן שש וכבן שבע. בבא בתרא כ"ח עמוד א', זאת אומרת, הוא אומר, מתי התחילו להתייסד בתי ספר בעם ישראל? קצת לפני חורבן בית שני, בתקופת יהושע בן גמלה, כמו שכתוב בגמרא. ואם כי ביהושע בן גמלה מייסד התקנה הזאת, לא היה בזמנו רצוי לרוב אחיו. כי היה ראשון מאלה אשר קנו את הכהונה הגדולה בכסף מאת המלך, אשר אשתו מרת בת ביטוס, נתת תרכבה דדינרי זהב למלך עבור כהונתו, היה כהן שכיהן בכסף. ומאז נעשה כהונה גדולה לבוז בישראל, אבל את הדבר הזה עושה יפה. ורבי יוסף קרא להם קשר רשעים. יבמות, סמך א' עמוד א', בערן ברשי שם דיברו מתחיל כתיר. והחכמים קראו על הכהנים כאלה שנות רשעים תקצרנה. יום התת עמוד א', ספרי פנחס קופלמד א'. כן, אז יש מצוי בתקופה הזאת של בית שני, שהיו אנשים שבאופן כללי גינו אותם על דברים מסוימים, אבל עשו דברים לשבח. כמו מובא על המלך עמרי, שבנה את שומרון, והרב טייכטל אומר שהוא עשה מצווה. כתוב גם מפורש בחז"ל. ולפי סופרי דברי הימים, הייתה מלחמת תנופה
בן יהושע בן גמלאל הכהן הגדול שקדמו. ואנשיהם התגרו מלחמה איש באחיו, וחוצות ירושלים היו למקום מחזה של מצה ומריבה ומכת רצח בתנופת ידם, ממש היו מגיעים עד רצח במלחמה הפוליטית ביניהם. גם על ידי בן גמלה היו בהתמנות יוסף הכהן לשר מלחמה, אשר זה היה די לעורר שנאת נאמני עם אליו. וגם באחרונה עמד בקשר עמו להודיע לו כי נחלט בסוד הסנהדרין להעביר את יוסף ממשמעתו, ויצא אחר כך בגלוי בחרב שטופה נגד הקנאים. ובכל אלה לא היה פוצה פה ומצפצף נגד תקנתו זאת. זאת אומרת, עם כמה שהוא היה שרוי, היה נתון במחלוקת הכהן הזה, יהושע בן גמלה, אבל נגד התקנה הזאת כולם הסכימו איתו. ויחד כולם הכירו והודו שכמו שרבי יוחנן בן זכאי הפציר את נצחיית ישראל בחומת אש סביב, על ידי ישיבת יבנה וראותיה, על ידי ישיבות לבוגרים, לתלמידי חכמים, משלטה דרבן גמליאל, כן בנה בן גמלה את החומה הזאת על ידי תקנתו בבתי ספר לתינוקות של בית רבם בבני 6 ו-7. הוא עשה דבר גדול. למרות שהיה שנוי מאוד במחלוקת, השוו אותו לרבי יוחנן בן זכאי. שבעניין הזה, של, שקים, כמו שרבי יוחנן בן זכאי ביצר את הישיבות, ככה החזיקו טובה לבן גמלה, בעניין הזה של בתי מדרש לתינוקות. וכחוזק אומרם זיכרונה לברכה, אלמלא הוא נשתכחה תורה מישראל. בבא בתרא כ"א עמוד א', אם שרמזו גם באותו מאמר עצמו גם על התנגדות נגד האיש בעצמו, בלשונם ברם זכור אותו האיש לטוב, על אשר הלשון הזה מראה שעל האיש בעצמו היו פקפוקים, ברם תקנתו הייתה טובה. אז יכולים לראות כאן שאנשים שהם שנויים במחלוקת ויש בהם ספק, עדיין יכולים לעשות דברים גדולים לטובת עם ישראל לדורות. כי אלמלא הוא נשתכחה תורה מישראל, וכחרבונה זכו לטוב, כי זה גודל של חכמי ישראל, אשר אינם מקפחים שכר כל מביא טוב בעמו. ושוב גם על המלך אומרים דברים דומים, ואינם מתנגדים לדבר טוב, אפילו אם יצא ממי שמתרעמים עליו, כי העבירה אינה מחבה מצווה. וזה ראוי ללמוד מהם גם בזמננו, לעניין כמה דברים, ודי למבין, והוא כמובן מדבר על הציונות. אז רבותיי, שיהיה מועדים לשמחה, המשך יום נעים ושבת שלום.